לקראת עשרה בטבת, יום הקדיש הכללי, אבל בעיקר התחלת המצור ירושלים, בעצם התחלה של החורבן, שהביא לתשעה באב, יום שחורבנות רבים נראו לישראל ידוע, וגם היום שלמעשה היה יום השואה, היות והוא השורש לשעות שקראו לעם ישראל, הגם שמלחמת העולם הראשונה פרצה בתשעה באב, שבעצם היוותה את ההתחלה למלחמת העולם השנייה, הפתרון הסופי בתשעה באב. כפי שנראה בטבלה שיום השואה האמיתית הנכונה זה תשעה באב. אם כן, תנועות קשות כמובן, אבל זה מה שצריך לזכור, גם לדעת למה לצערנו זה קרה, וגם זה הקודים ילמדו אותנו. כן? אם כן, נעבור פה לטבלאות שרובם בעצם אפשר להגיד של דרון ויסטון מהמימד הנוסף, וניסינו להראות את הדברים בצורה מרשימה עם צבעים. אם כן, מה אנחנו רואים פה? נמצא של דרון, הכבשנים, שביא אותם כמובן אלף אייכמן, נענסי, שהוא היה הטבח, וזאת הבאת ההשמדה. ההשמדה על ידי הכבשנים, שגבה והכל בשר, שהטבח היה אלף אייכמן. כן, טבלה מאוד מעניינת, שאפשר לראות בספר בראשית. כל הממצאים של דרון ויסטון זה רק בספר בראשית, והמקומות פה. נמשיך הלאה ונראה טבלה אחרת, גם שיש בה את גרמניה, את אייכמן והמקור, בחוקותה תצמסו, אם תפתה תיגל נפשכם, תגבתי פני אויביכם. כן, זה המלך, זה השואה, ודרך אגב, זה פרשה, אמנם בחוקותיי, רגע, אבל ממש פרשה דומה, כי תבוא קללות, 98 קללות של ישראל, גם שם, שמדברים שם ישראל, אם עשו בחוק השם, לא ישמרו אותם. 98 קללות שביניהם אפשר לראות את השואה, והשואה שקראנו כמה ימים לפני מלחמת העולם השנייה שפרצה ביוזיין אלול, ממש הצרה של צרינו ישראל, והתייחסו אלה ולא ראו את מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם וענת לגשמכם ביתם שלום בארץ. ממשיכים הלאה, זה נראה משהו מדהים שמצא יצחק הרמן, ממש לא יאומן. הוא מצא למעשה את השלבים שהביאו לשואה, ממש מדהים. אם כן, השואה, השלב הראשון, איפה זה מופיע וכמה עמה זה בזנה אחרי אלוהים, אל נחר הארץ, לא יאומן, שמע השואה מאוד. לפי הכל 50 אותיות, בדילוג של 50 שערי תומה, זו רק כפירה. החיים הקדוש אומר שאחרי מתן תורה אפשר לרדת ל-50 שערי תומה, וגם לעלות ממנה כמובן. פשוט לא יאומן. מופיע מה יהיה וכמה זה זנח לנחה הארץ, לנחה הארץ. גמרת ששאר הנוצרי, לצערנו, שהתבללו, וכללות נוראות, מצאו הוראות ורבות. בכל זאת, זה שלב אחד,
נראה שלב אחר. התשובה, למה באה כל השואה? על כל הרעה אשר עשה, כי פנה לאלוהים אחרים, פשוט לא יאומן. כן, ככה זה התחיל והמשיך הלאה, וכשנעבור הלאה יש שלב, יש עוד שלב, כן, זה השלב הנורא של השואה, וחרה פי בו, ביום ההוא ועזבתי והסרתי פניי מהם. אסתר אסיר פניי, הפסוק של השנה שהמלחמה התחילה, לא יאומן. אם כן, כל אלה מה שמצא יצחק הרמן, ממש לא יאומן. עוד ממשיכים הלאה ורואים דברים שמצא דרון ויצו, מדרוק הוא מצא הכל בספר בראשית, כמה פרקים, לא יאומן. שבר יהודים, שהשואה, איפה זה היה שבר יהודים בגרמניה? שם זה התחיל. נאצית בגרמניה הנאצית, והצורר שזה אייכמן כמובן. המעניין ביותר זה, זה ספר מגלי עמוקות, פרשת לך לך למלחמה, ארבעת המלאכים חמישה, אומר, מביא שנמרוד, בעצם הוא מגוג, כלומר מגוג, גוג מגוג, זה גילול של נמרוד, שמרד כמובן מחוץ שמיים, לא יאומן. ראיתי שהממצא הזה של דרון ויצון מוציא, בא עם הסיפור של נמרוד, זה הביא את נמרוד, אבל מגוג, בדיוק מה שאומר מגלי עמוקות, שגוג הוא גלגול של נמרוד. אפשר לראות את זה שם, מגלי עמוקות פרשת לך לך, עם המלחמה של ארבע מלאכים ל-50, הרבה דברים מעניינים שם. נמשיך הלאה ונראה גם הכל של דורון ויקצוג. הוא מצא אדולף אייכמן מהצוערים, אני ראיתי קצת יותר אולי גם שהוא המלאקי, הנאצים ידעו שהמלאקים ביומן. נמשיך הלאה, דבר אחר שמצא דורון ויסטון, הכל בספר אחד, אפילו בפרק אחד, הוא היה אומן. הוא מצא את היטלר, אמרך שמו, שמחלה בהם כמובן, כמובן המצבח בהם, הטבח, מצא עם הפסוק שיצר לבד הערה מנורה, כמובן. ראינו פה את השואה מופיעה, פה השואה, כמובן, נאצי. לא יאומן, היטלר מחלה בהם הטבח, נו, יצר לבדם רמנו רב. משהו אחר, גם מאוד משמעותי, וזה מה שאנחנו מצאנו, שהיום השואה האמיתי, זה לא מה שפה חברו בניסן, מה נצטרך לשמוח. אלא תשעה באב, זה היום שהנאצים, זה גם פתרון הסופי, זה היה בתשעה באב, כן, שאז השואה התחילה, מלחמה התחילה, בשעה א', אבל הפתרון הסופי שלצערנו הביא לרציחות של מיליונים, התחיל בתשעה באב. נמשיך הלאה, נראה טבלה אחרת, מעניינת, זה הרפורמים, זה משרב. הרב מרדכי אליהו אמר, באינטרנט, פירוש זה מופיע, אפשר לראות, שהרב אליהו אמר, שהשואה באה בגלל הרפורמים, כן, זה נתן כוח לנאצים, זה הייתה השואה, זה נתן למלאך של המלאך ידוע,
הסם שמתפללים עשר יגון והנחה, שזה הסם והמייללת. בכל זאת, עוד פעם, יש לנו פה את הערב למנהיגים נגד התורה, שיש, אומרת, תיקוני הזוהר שלנו בגלות, פשוט לא יאומן. ומסתכלים ורואים, כל זה התחיל מ-8 ב', זה הפתרון הסופי, זה התחיל הטבח ביהודים, על ידי הנאצים. ואייכמן כמובן, לפי פה גם אייכמן, רב הטבחים. אם כן, זה הרפורמים שהביאו את השואה וחס ושלום. היום גם מחכים האיראנים לעשות שואה. הכוונה שהרפורמים האלה לא יעזרו להם. נמשיך הלאה. גם נמצא של דורון ויצטום. ספר בראשית, הכל. גם אתם רואים פה, גם באושוויץ, ביומן שהיה בקץ בשר, שבהם היה נאסי, שמחלה בהם, טבח בהם, בלקוצר בשר. נשרפה לשריפה, כן. שריפות, משרפות, לצערנו, ששרפו בהם מיליון היהודים. עוד טבלה שבעצם זה גם באושוויץ, אבל כמה מילים נוספות. באושוויץ, אתה בא מחלב בהם, כמו שראינו, אבל ההשמדה, ההשמדה באושוויץ, שהביאה לקצקול בשר, והביאה לשואה. נמשיך הלאה, נראה עוד דברים. שנעשה ויצטום, זה ראינו כבר כבשנים, שאלף אייכמן נאצי, גם ההשמדה. עוד טבלה, הפתרון הסופי, לא יאומן. כל פרק אחד, כן, שני פרקים פה. בספר בראשית, הפתרון הסופי, כיוון, שהיה זה שהביא למשרפות, כן, למשרפות, לשרוף את היהודי. זה, לפתרון הסופי. נמשיך הלאה, נראה, גם מופע מעניינת, אני חושב שזה, אנחנו מצאנו, כל א' ד' היטלר, אדולף היטלר, בשואה, פתרון הסופי שבית רפשין, בית, יש לנו פה אותו המתו השוויץ, עם השואה, עם המלאק, כמובן, ושהתחיל בית רפשין בית, זה נמצא שאנחנו מצאנו עוד בזה, בספר ויקרא, שדורון ביסני לא חיפש שם לחוות, לא יאומן, עם קשר ברור בין אושוויץ, השואה והמלאק, הנאצים, כמובן. נמשיך הלאה ונראה, זה ראינו את השלבים של הזה, ממש לא יאומן. ונמשיך הלאה, וזה משהו מעניין, זה חלק מספר, שלנו קודם בתורה על השואה. יכול להיות מה שאתם רואים פה, יש פה מה שכתבנו בטבלה זו, בפסוקים בסוף פרשת וילך מלא פרשת הזינו, פרשת השירה. כפי שאומר משה רבן לפעמים אותם, מופיע הדילוג המינימלי בכל התרוק כולה של האותיות, המילים דרך הצופן, נכון שזה מי שמצא. כשיות מילים אלה משלבות עם האותיות השעה והשירה, שתהיה לעד בעתיד למיתות דברי התורה. יש בזה ללמדנו כי עדות על אמיתות השירה תתגלה דרך הצופן על ידי הדיגולים כפי שנבקח בהמשך. לא יאומן פה, אתם רואים פה את
דרך הצופן. את השואה, כל 50 אותיות אמרנו שזה אמינות התומה של 50, הכפירה של שרן לירדו אז. והשירה הזאת, כן, שתהיה שירה לעד, למה בגלל שניצוני, הנה, הנאצים באו להזכיר שעם ישראל ניצוני, ניצוני בפרד בריתי, פשוט לא יאמר. לא מצאת המראות וצרות כפי שראינו. רק התקווה שישראל ישמרו את התורה ושמרו לעשות זו התקווה. כל דברי החשורים של כל מה שהקדוש ברוך הוא אמר קרה, וכשקם העם הזה והזנה אחרי אלים אחרים, הפריד ברית השם כמו שהיה בשואה, כן, ההשכלה, הציונים של אז, לצערנו נגד התורה, נגד הקדושה, זה הביא את השואה. כן. כל זה אנחנו דרך הצופן. רק התקווה שבסופו של דבר, כמו שרמב"ם אומר, כבר הבטיח התורה שיעשו תשובה וישמרו את המצוות בסוף, ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת, ואז נראה את המשיח. משיח תראה. זה יאמר. נמשיך הלאה ונראה טבלה מעניינת ביותר, שיש פה שילוב מה שאנחנו מצאנו, מה שדוקטור קאץ מצא, שפרופסור ריפס, בכל בפסיקים האלה מופיע דיוגיותיות מינימלי בתורה של מילים היטלר ואושוויץ, ולידם דיוגיותיות שואה, שבסמוך מופיע תאריך בו החלה תוכנית השמת היהודים לצאת לפועל. אז המעניין ביותר שבעצם היסוד של הטבלה זה דוקטור קאץ. הוא מצא את השואה ואושוויץ. אנחנו, כן, אושוויץ, רואים פה את אושוויץ, זה משולב עם אותיות אחרות, אבל אושוויץ והיטלר, כמובן משהו, השואה ואיטלבשין, בית השנה, ומה שאני מצאתי בזה, פשוט נדמתי, אף וחמה יקו, וידוע שמוצאים את הביטוי אף וחמה, במקרים שעם ישראל מכריז הקדוש ברוך הוא, והסכנה לשואה גדולה, פשוט לא יאומן. נמשיך הלאה ונראה עוד. נו, כולם שואלים שאלה, למה שואה? זה טבלה, נדמה לי שזה של דוקטור רוטנברג, מצא פעם אחת בתורה, למה שואה? אני הוספתי אמונה, ושזה המשך של הדילוג, זה מופיע בדיוק ביום פוקדי ופקדתי. למה? עם כשעורף אתה. עם ישראל כשעורף. כדי לשכנע אותו לשמור מצוות תורה. אם כן, כשעם כשעורף אתה, ונחל בדרך. זה מה שקרה. ממש פסוקים שאומרים, בגלל שאתה עם כשעורף, נו, כמעט קיליטיב. פסוקים מאוד קשים, כמובן, שר הטבחים אייכמן, הופיע עוד פעם בתפשין, תפשין ב', השנה שהתחילה זו, פשוט לא יאומן, וזה שואלים, למה שואה, למה שואה? למה הקדוש ברוך הוא ביום פוקדי ופקדתי? עם כשעורף, לא רוצים לקיים את המצוות. ואילו הרפורמים, הנה אתם רואים פה רפורמים מופיע פה, זה לא ספק עוד פעם, מה שהרב אליהו אומר, רפורמי. והמלאך של המלאך, סמכל, קשור לשמאל. בשביל זה אומרים, אז זה סמכל. זה מי שרוצה לשמות עיני כל בעולם, זה המלאך של המלאך, הכל קרי, הכל מקרה. זה השמאל. היום small people. פה מראה גם הקליפה המייללת וגם הסם, הזכר והנקבה שעליה אנחנו מפעלים שלוש פעמים ביום, הסמל יגון והנחה. מי שיש לו את הסידורים הספרדים יוכל לראות שם יגון והנחה, הסם והמייללת, שניהם מבקשים הקדוש ברוך הוא שיסיר אותנו. נו. כדי להסיר אותנו צריך לעשות תשובה. אם כן, לא יאומן גם שזה מופיע למה שואה, 86. 86 זה אלוקים, דין.
ממשיכים הלאה ומחפשים בטבלאות עוד עוד דברים שמצא גם דורון ויצטום. אני יום השעה תשעה באב, ראינו את זה, הרפורמים שהביאו לשואה, קצר בשר, דורון ויצטום כמובן, ושבר יהודים בגרמניה, כן ראינו את זה גם, זהו. כן, נראינו שוב בטבלאות, ראינו. חוקותיי תימסו, אז בא איכמן, שר הטבחים בגרמניה, בשואה המלכי. כן, צריך לזכור, יום הקדיש, שומרים קדיש, לזכור גם מה שראינו. לעשות תשובה. הסיר בטבת זה שורש האסונות של עם ישראל. אנחנו יודעת, זה הצום הקשה ביותר, שאפילו שבת הייתה נדחית, אם היה מציאות כזאת. כלומר, לא שחר שבת, בזמן שקידשו את החודש, על פי הבנה שהבית מקדש כמובן, יכל לקרוא. אם כן, כפי שאמרנו, טבלאות מעניינות ויותר, באמת דורון ויצטום בממד הנוסף, אפשר לראות עוד ועוד, ממש הרבה מאוד. מה שהוא מצא שם מפחיד, הוא מצא תאי הגז, כן, שההשמדה הייתה על ידי תאים שיש בהם את הגז, לא יומן, זה מה שסוריה רוצה לעשות, כן, ההשמדה, תאי גז שספקו בית היהודי, ואיזה היטלר, ביומן היטלר, המלכי שעשה שלו בשמיים, עשה מקל, אצל המסלמות ינקל שלו, הטבח היטלר, פשוט לא יומן, כזה טבלה של דורון ויצטום, ואנחנו רצינו קצת תוספות, כמו את הסם, את הטבח, וגם זה, הכל בספר בראשית. כן, יש פה עוד דברים, עוד טבלאות. וכדאי, כדאי להסתכל, להתבונן בהם, לראות איך התורה הייתה הבלופין של הבריאה. כל מה שקורה, הכל בתורה. והכי חשוב לדעת, למה חרה פי? למה באה השואה? כן, אז זה מה שהטבלה לפני זה אומרת, השלב הראשון, למה באה השואה? הנה, אומרת לך התורה בפירוש, קם העם הזה וזנח אלוהים לך הארץ, המשיך הלאה, הפר את בלתי, עזבני, כן, חרפים, כמו כל זה, סרתי פניים, צעות ורבות, ממש תיאור ברור של השואה. אם כן, בעצם זה חלק מטבלות, יש עוד, אבל את העיקריות, הראינו לכם פה, ומאוד כדאי להתבונן בהם, לראות עד כמה הדברים רחוקים מלהיות מקריים. הכל הכל משמיים, וזה הדרך לחזק אמונה. הגאון רב שלמה פישר, זה הצהר במכתב, דורון ויצטום, כן, שמצווה לפרסם את זה, כי זה מחזק תורה משמיים, ואחרים כבר, רב שלמה זה אוירבך, מתייחסים מאוד ברצינות לזה, הרב משה, הרבה שם זה הצהר. אם כן, נכנסים ליום קשה ביותר, אבל העיקר לשוב, לחזור בתשובה, לדעת ולהבין מדוע האסונות הנוראות שעם ישראל עברו אותן, באו. ההסבר פשוט, בגלל שעברו על דברי תורה, מעשו בחוקים,
מעשו במשפטים, והרפורמים שבאו ופרמו את התורה לחתיכות, והם הביאו לשואה, ככה אומר רב מרדכי אליהו המקובל הידוע, והרבה הוכחות כפי שראינו בטבלאות, ממש לא יאומן שמופיע, ממש מופיע. ראינו, הנה הרפורמים, נימה לרפורמים והשואה, שהביאו את הנאצים, כן, את הנאצי, את הסם, שמאל, ומיטה, את הפשין ב', את הפתרון הסופי, והם שאז התחילו, איזה הערב רב, זה המנהיגים לצערנו, שהביאו את החורבנות הנאות על עם ישראל, והתקווה שלהביאו עכשיו, שואה, שהאיראנים מחכים, משתוקקים, שכבר יצליחו להשליך את הפצצה על ישראל, על זה מחכים. נו, עם רפורמים כאלה, הסכנה מאוד מאוד גדולה. כן, מה שהביא את השואה בגרמניה, יכול להביא את השואה עכשיו. חושבים, לא תהיה עוד שואה, אומרים, מה זה לא תהיה? הרב שחם בפירוש טעות נורא, אם עוברים על התורה כמו שעברו אז, אז יהיה, אז חס ושלום תהיה, הם ימשיכו לימוס בתורה, במשפטים, בשבת, אז יבוא אחמן חדש, כמו שבגרמניה, דוד שעה, חס ושלום. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית ביותר, אקטואלית. מאוד לימים אלו, פשוט ליום זה. נו, נכנסים לעשירי בטבת, טבת בלי ווים, חסר טובות. אבל לעתיד לבוא, נקווה שזה יתמלא עם ווים, יהיה טובות. אבל מתי ווים יחזרו? מה זה וו? וו זאת האמת, זאת הקדושה, כמו שאומר הזוהר. שתהיה אמת בישראל, שתהיה קדושה בישראל, יחזרו הווים לטבת, ויהיה לנו טובות. אם כן, טבלאות מעניינות, ללא ספק, משמעותיות וחשובות מאוד ליום עשירי בטבת.